אני רוצה לתת לכם מתנה לשבת הגדול. אני הייתי קורא לזה שבת הקטן. הידוע כשיש חולה מסוכן, עושים לו שינוי השם. אני חושב ששבת הגדול היא חולה מסוכן. כולם אוכלים באיזה מקום כזה, לוח קוראים לזה ביידיש, באיזה חור, עם איזה כיסאות שבורים, ועם חד פעמי שנשבר כל שנייה. אני קראו לזה שבת הגדול? אני אקרא לזה שבת הקטן. שבת הקטנצ'יק. לכן אני מציע לכל תלמידיי ולכל חבריי ורעיי, שמישהו עובד את השם, שיקח את שבת הגדול כפרויקט, שבאמת יהיה שבת הגדול. לא יקרה כלום, תאכלו לא בחד פעמי, עם הכלי של שבת, של חמץ. אפשר הכל להסתדר בצורה יפה, מכובדת, ולא לבוא סחוטים כמו לימון סחוט, ברגע האחרון לשבת, מחצות ולפני חצות יום שישי, להפסיק את כל העבודות לפסח. ולהתחיל להתכונן, לישון קצת אחר הצהריים, לנוח, או לזה, לבוא ממש מוכנים לשבת. ואז השבת תהיה שבת הגדול. ולמה שבת הגדול? כי רבי יצחק זילבר אמר, מי יותר חשוב, יום כיפר או שבס? לכאורה יום כיפר. אבל כתוב, ושבת וקידשתו מכל הזמנים. אז למה לא מרגישים את זה? בגלל השגרה. אבל שבת הגדול חידשתי, כיוון שכבר אין שגרה, מי שישתדל, הוא באמת ירגיש את השבת הגדול. זה בשיא הקיצור, יש יריכות, אבל זה השיא הקיצור. אז אם כבר דיברנו על שבת הגדול, נדבר על פסח, ובסוף נדבר על פרשת שבוע. נעשה הפוך. לרוב הייתי פרשת שבוע, עכשיו נעשה הפוך. נתחיל שבת הגדול בפסח, ואחרי זה פרשת שבוע. אני אתן לכם מתנה, שאני נותן לכל אדם בעולם עשרות שנים. מה פירוש הפסוק? כתוב, מי שאמר שלושה דברים, לא אמר שלושה דברים, לא יצא ידי חובתו. פסח, מצה ומרור. מה הכוונה? מה זה פסח, מה זה מצה ומרור? פסח שהשם פסח על בתי בני ישראל. מה זה פסח? כולם עושים לי כך. דילג. אני אומר להם, נכון, זה רשי, אבל מה פירוש של אונקלוס? אונקלוס אומר, שהוא ריחם. שהוא ריחם. לכן, אני אומר שכל אחד בליל הסדר יגיד, שהשם פסח, שהשם ריחם, או שהשם דילג. יש לזה גם עריכות גדולה, אבל היום אני בא בשיא הקיצור, אולי פעם אחרת נעריך בזה יותר. עוד מתנה. עשרות שנים אני לא הבנתי. אם יגידו לי, קופרמן, תכין שיעור טוב על, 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 על יציאת מצרים. איזה חומש אני אקח? חומש מאוד. מה הבעל הגדה לוקח? חומש דברים, פרשת ביקורים, ארמי עובד אבי, וכל שתי מילים להסביר, כמו שכתוב בבראשית, כמו שכתוב בשמות, זה צורה, כך ללמד. אבא שלי פעם לימד, ביקש ממורה ללמד תנ"ך, אחרי זה פיתר אותו. אמר לי, למה? חוכמתך לא רצויה לי. אני מעלי מורה כזה, הייתי מפטר אותו באותו יום. כך מלמדים מציאת מצרים? לקחת פרשת ביקורים, כל שתי מילים, להביא כמו שם, זה משונה. כולם ענו לי, לעולם ישנה האדם לתלמידו דרך קצרה. חיפשו איזה פרשה קצרה. אמרתי להם, טוב לכם? טוב. לי לא טוב. עד שגילו לי, שרב קופלמן משוויץ, זכרונו לברכה, חידש, שהעיקר בליל הסדר זה לא היציאת מצרים, זה העיקר להודות להשם שהוציא אותנו מצרים. ההודעה זה העיקר, כי זה טוב מאוד. כלל ישראל שאלו את הרבנים, איך אומרים תודה רבה? איפה יש פרשה של תודה רבה? אמרו בפרשת ביקורים. רש"י אומר, הגדתי היום, רש"י אומר שלוש מילים. שאיני כפוי טובה. אבי ז"ל אמר, זה מחפר על מה שאדם הראשון אמר, האישה שנתת לי, כאן כפר בטובה. שלוש מילים, פה שלוש מילים, פה שלוש מילים. ואז הבנתי כל הליל הסדר. הליל הסדר נועד בשביל להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. עכשיו הבנתי הכל, למה אומרים הלל? כי זה הלל. פעמיים אומרים הלל. אחרי זה אומרים נשמס, יללוכו, הלל המצרי. זה לילה של תודה רבה. ואחרי זה מצאתי שכתוב בגבורת השם ממש בהתחלה. שאל אותי, רב מרדכי רוזנטלר, שאל אותי, אתה לא יכול להתעלם מהרמב״ם שיש מצוות עשה דאורייתא לספר את יציאת מצרים? אמרתי לו, אז הגענו למסקנה,
צריך לספר בצורה כזאת שאתה תרגיש כאילו שאתה יצאת מצרים, שאתה תוכל להגיד תודה. אתה לא יכול להגיד תודה על שהסבא של הסבא של הסבא שלך. זה היסוד בשתי מילים, אני יש לי עריכות יותר, אבל אני רק היום בשיא הקיצור.